הבא. שופטים יקרים, אנחנו ממשיכים, אוקיי? צדי, מאסטרו יקר, מרגול וגל לא איתנו היום, יש מחליפה מטעם ההפקה, יעל, נורא נורא מוכרת לי, שרה לשרון משהו? אחותה. אחותה. אוקיי, חברים יקרים, הבא בתור בבקשה. או, אני רואה שאתם שניים, יפה, צמד חמד, מי אתם? שמי שלומית קורן. אני יוני צפיר. וגם אני הייתי פעם צפיר. איזה, גם אני הייתי פעם חלסטרה, אבל השתכנזתי. מה הקשר, אתם בני זוג? לא, לא, אחים. אחים? יש עוד אחים במשפחה? יש לנו גם אח גדול. אח הגדול. היום זה נורא במודה, אח גדול, אה? בטח הוא חי בתוך אקווריום ומצלבים אותו. טוב, מה הכנתם לנו? הכנו שיר מקורי, היא כתבה את המילים, אני הלחנתי ואני גם מנגן. משפחה מוכשרת, משפחת צפיר, אה? זה השיר על אחינו הגדול. זה מקורי. הוא עובד פה. מי? אחינו. איפה? בתוכנית. די, איך אמרתם? איזה משפחה? צפיר. צפיר. כן. צפיר? החלפנו קייטרינג, סלטי צפיר אולי, זמיר. היה לך טעים הסלטים היום, לא? שיגעון. שיגעון. רגע, רגע, אומרים לי משהו באוזניה? האחים צפיר, אם אפשר להחליף מקום, פשוט אתה תעמוד ליד הקלידים ואת תעמדי פה, גם זה יקטין אותך בפריים, לא להפחית את הקהל, וגם אפשר יהיה שתנגן על הקלידים. בבקשה. לפני הרבה שנים, כאן בישראל, נולד תינוק ראשון לטוביה ויעל. הם בעבודה, הוא זוכה לו בקונטרול, וכך התחילו שידורי האח הגדול. האח הגדול, האח הגדול, יש לו עין וחזון, הוא מלא בכישרון, הצופים לטובתו, הוא תמיד מקום ראשון. גם במאי וגם יוצר, זה יואב ולא אחר, חיובי וגם שמח, רק את הארנק שוכח, ילדותו בילה בחלומות ומשחקים, אך לא היה חזק בשמירה על חפצים. שקוע מרחף, הוא תמיד ביצירה, אולי הוא כבר עובד על העונה הבאה. העונה הבאה, העונה הבאה, יש לו עין וחזון, הוא מלא בכישרון, הצופים לטובתו, הוא תמיד מקום ראשון. גם במאי וגם יוצר, זה יואב ולא אחר, חיובי וגם שמח, רק את הארנק שוכח. דם, דדם, בדם, בדה, בדם, דה, בדה, בדי, בדי, בדם, די, דם, דה, בדה, בדם, בדה, די, בדי, בדם, דה, בדו, בדי, בדו, בדי, בדי, בדם. די, בדי, בדם. איזה יופי, מאוד בוגר. אין, מאז דץ ודצה לא היה איכות כזה. לא, אתם חמודים אמיתיים, את הדעה האמיתית שלי אני אשמור, כי אתם כל כך חמודים שאני לא רוצה... אבל צדי, צדי, מה אתה אומר? מקצועי, תנסה לנתח לי מה ראינו כאן. תראו, זה חמוד, זה חמוד. אבל האמת שמזכירים לי מישהו שעבד איתו לפני 20 שנה בלהקת הנחל. עכשיו ראובן לוי. אבל תראו, זה לא זה, זה על יד. מה זה ליד? אפילו כמה תחנות לפני, זה לא... זה לא שם, זה לא נגע לי בנשמה, זה לא סחף אותי, זה לא התרגשתי. לא נגע בנשמתי. צדי, אבל בתור אחד שדווקא פתאום הז'אנר הילדותי הזה, זה לא עשה לך הרגשה נורא... זה עשה לי בחילה. אני צריך לקחת כדור, באמת. באמת, זה הזמן של הכדור של צדי. שתית בלי לקחת כדור, אבל אנחנו לא נגלה. אני כולי נרגשת. באמת? זה פשוט שתי ציפורי שיר נדירות. באמת. ציפורי שיר. אני הייתי מאמצת אותם אם יכולתי. באמת? חייך, תפסיק. זה מרגש אותי. בוא נעבור לאיש שגם אוהב חולצות. המאסטרו, מה אתה אומר? כן, זה ממש לא לרמה של התוכנית. חובבני לחלוטין. נשמע לי בכלל כמו איזה שיר שהם הכינו ליום הולדת או משהו כזה.
האמת שהבחורה הזכירה לי קצת את שירה. כששירה תזדקן, תגיע לגיל 22, יש דמיון, אבל ככה קטסטרופה. זה לא זרק אותך בהרגשה קצת לתקופה של שורום זורום זורום רי? האמת, זרק אותי ובא לי לזרוק עליהם ארטי קרטיב שוקולד בננה. אוקיי, אתם הבנתם מה אמרו השופטים. אפשר לקחת את זה לכל כיוון שאתם רוצים. אני חושב שבמידה מסוימת אפילו יחמיאו לכם. רק צריך לחפש את המחמאה עמוק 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 בתוך הבור. לדעתי אפשר לומר שמשפחת צפיר זה לא משהו שקשור למקצוע הזה. מקצוע אחר, תחפשו. אולי באמת הקטע של קייטרינג וסלטים ודברים כאלה. מה אתה מבין בכלל? כולכם... היה לעזוב, לא, עזבו, לא צריך. לא לקחת את זה אישית, לא. לא צריך אתכם. אנחנו צריכים אתכם, לא צריכים אתכם. לא, היא הייתה היחידה של נחמדה, שכל השאר סתם נגדל. סתם זה החלטתם מראש. טוב, רגע, חמודי, למה ברוע? אנחנו, יש לנו אודישנים לטובי דובי, נלך לאבא. אתם תראו, שם אנחנו יקבלו אותנו בהליכה. לא צריך את הטובות שלכם, ודרך אגב, רק שתדעו שהאח הגדול הוא רואה הכל, הוא רואה אתכם, והוא עוד יחזיר לכם. לא צריך. מה הוא יעשה? יאללה, בואו. חבל, חבל, בלי עצבים, מתוקים, למה? תראי, אנשים חיים בסרט, יאללה, אנשים חיים בסרט, אח הגדול, אח הגדול. מאיפה את מוכרת לי? אתה מכיר אותה? היא לא הטעם שלי, אני מעדיף את מרגול. גם אתה בטח מעדיף את מרגול, אני מעדיף את אוחובסקי. דה, בדי, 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 בדי,